הוא היה מתח. ידעי איפה היינו מגיעים לזה? ידידי פרסי החנות בשכונסינו? ילד, אתה לא בקינג ג'ורג', שם תמכור מה שאתה רוצה, איך שאתה רוצה. פה יש חוקים אחרים. קדמה שהטכנולוגיה היא שרץ, במידה וימשיך למכור, עבד יסגור חנותו לאלתר ויחול על ידידי דין רוידר. ומה שאת אוהבת, זה בעל ואישה. רוצה בעל נורמלי, אברך, שישב, ילמד, יחזור בשבע בערב אחרי סדר ב', זה מה שאת רוצה. אני לא גדלתי אותך ככה. דו וילסטר פודן אין פונדם גישב. זה מה שהבטחת לבת שלי? כל השכונה הזאת חומר נפץ, אל תדליק לי את בגלל החנות שלך. החנות הזאת זה החיים שלי. אני מנהל את החיים שלי. לוקח מישהו שרוצה את החיים שאתה רוצה. היית מאושר? לא עושים ביזנס עם היצר אורן. לא, ובא! מאחורי הדלת של הבית. זה רק אתם. זוג. את הבית שלי, לא. את הבית שלי.